הרבה פעמים חניכים ובני נוער שואלים אותי, יובל, איזה ספרים אתה ממליץ? אז אני רוצה להציג לפניכם ספר שאני דיברתי עליו פעם, לא יודע מי מכם ראה, הספר בדרכי שלי, דורון רובין. כמה מילים לגבי דורון, חשוב לי שתכירו את האיש. אז כמו שאתם רואים פה, דורון רובין, אחד ממפקדי השדה הבולטים של צה"ל בכל הזמנים, דורון התגייס לצנחנים ומילא את התפקידים לאורך כל שדרת הפיקוד עד לתפקיד מפקד חטיבת הצנחנים, וממש קצת לפני מלחמת לבנון הראשונה ב-1982 הוא העביר את הפיקוד בחטיבה לאלוף יורם יאיר, יאיה, גם אחד הלוחמים הגדולים, ודורון עבר לפקד על חטיבת שריון, שזה בכלל משהו מיוחד. אתם יכולים לראות פה בתמונה שלו כמפקד חטיבת 500 במלחמת לבנון הראשונה. זה משהו מאוד יוצא דופן. אני רוצה לספר לכם, לקרוא לכם קטע מהספר של דורון, והספר עוד פעם בדרכי שלי, בהוצאת זמורה ביטן, הוצאת כנרת זמורה ביטן, אני בעמוד 18. ואני קורא, ולכן מוטו עיקרי מבין החשובים בספר הוא מתאמנים כמו שנלחמים. בין דפי הספר שזורים תיאורים שממחשים כיצד גישה זו הייתה חלק מתפיסת האימון שלי ומהכנת כוחותיי למלחמה. תובנה זו כאחרות משתקפת בפרקי הספר מזוויות שונות. דוגמה זו היא גם ספר, סימן לספר כולו. אפשר לראות בו שילוב של שלושה דיונים שמהווים שלם שגדול מסך חלקיו. סוגיות בניהול הקרב הנכון, סוגיות באימון הנכון, וכאמור, לא פחות מכך, התפר והשילוב ביניהם. שהרי, ואני חוזר על עצמי כעת ברוחו של קאטו הזקן, מתאמנים כמו שנלחמים. אני רוצה לעצור פה, מתאמנים כמו שנלחמים. למה הוא מתכוון? בואו ניקח את זה לבית ספר. כשאתם לפני בחינה, על מה אתם לומדים, מה החומר לבחינה? נגיד שהחומר הוא אתם במקצוע תנ"ך, הספר שמואל בין פרק א' ליוד. מן הסתם, מתאמנים כמו שנלחמים. אז אם אתם נלחמים על פרקים א' עד יוד, בשמואל א', אתם לומדים רק על הנושא הזה, נכון? כי אתם רוצים להיות מדויקים. אתם לא תקראו את ספר שופטים, או ספר בראשית, או ספר אחר, כי אתם רוצים להצליח בבחינה. כל חייל, כל איש עסקים, כל תלמיד, כל אחד צריך להיות מדויק במה שהוא עושה. ואם אתם מתכוננים לימי סיירות, חשוב לי להסביר לכם את העניין הזה, כי יש כאלה שלא מבינים את זה, שאם אנחנו רוצים להתאמן כמו שנלחם, נלחם בדיונות, בימי סיירות, אז אנחנו צריכים לבוא ולהסתכל, לעשות reverse engineering, הנדסה לאחור, ולהגיד, רגע, מה יש בימי סיירות? יש סדרי הגעה, זה אומר ספרינטים, זה אומר אנאירובי בקבוצה. יש עבודה בדיונות, עם סכים, עם זחילות, עם ספרינטים בעליות. אני צריך להתאמן על זה, יש חפירת בורות, אני צריך להתאמן על זה. אנחנו חייבים להיות מדויקים, ולא אימון אחד פעם, איזה סימולציה פעם בחודש, לא, באופן קבוע, כדי שהגוף יתרגל לזה. אוקיי? כמו שבחטיבת הצנחנים, שדורון פיקד עליה, לא היו עושים פעם בחודש, תרגיל חיר שדומה למה שיהיה במלחמה, ושאר הזמן מתאמנים באיזה חדר סגור, באיזה מטווח סגור. ברור לכם, נכון? כל הזמן מתאמנים בשטח. כך אתם צריכים להבין, אם אתם רוצים להתכונן כמו שצריך, ואני עושה את זה כבר 36 שנה, מכין את החבר'ה, והשורה התחתונה, מי שמגיע מוכן, הסיכויים שלו להצליח גבוהים, לימי סיירות, לגיבושים ולצבא. לא לשכוח שהמטרה שלכם בסוף, היא גיוס ליחידה קרבית כזו או אחרת, יחידה מובחרת, ולהצליח. לא יום סיירות, לא גיבוש, זה רק התחנות ביניים. ותזכרו גם שמי שמתחיל מסלולים לא בהכרח מסיים, דיברתי על זה בסרטים קודמים. הם צריכים גם להיות מוכנים מבחינה מנטלית לכישלונות, לאכזבות, ולהכיר את האופציות האחרות. אבל אם אני חוזר למוטו של דורון בספר שלו, דורון רובין, זיכרונו לברכה, נפטר כמעט לפני 4 שנים, הכרתי אותו באופן אישי, היינו מאוד מיודדים, שני הבנים שלו היו פה במחזור הראשון והשני, והנכד שלו היה פה גם לפני 3 שנים, 2.5 שנים, מתאמנים כמו שנלחמים, מתאמנים לקראת הצבא כמו שיחכה לנו בצבא, לא חדרי כושר, לא פארקים, בטח לא כבישים ומדרכות, חולות,
שטח, שטח חולי, שטח, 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 זה מה שבעצם יחכה לכם. ורצוי שטח שדומה לשטח שבו יחכו לכם הגיבושים. לכן אנחנו מתאמנים רק על חוף הים בהרצליה ובדיונות בכדי להיות מדויקים, בכדי להגיע מוכנים. זה לקח נורא חשוב שאתם חייבים להבין, בלימודים אתם מבינים את זה, אתם מתכונים בדרך כלל לחומר, אותו הדבר לקראת הצבא. מי שעדיין לא עשה את זה, קדימה, אין זמן, חבל שתפספסו את ההזדמנות שלכם, כי אחר כך אי אפשר לעשות זה שוב. אז שיהיה לכם הרבה בהצלחה, מי שעדיין לא עושה סאבסקרייב פה לעשות, מי שרוצה להצטרף אלינו, להגיש מועמדות, יש פה את הפרטים, שיהיה לכם כל טוב, בהצלחה, ותתאמנו כמו שאתם הולכים להילחם. והעיקר שלא יהיו מלחמות, אבל שנהיה מוכנים אליהם. יאללה, שיהיה לכם כל טוב ולהתראות.